מתי דלת. אז הובילה הרוח את ישוע אל המדבר להתנסות על ידי השטן, ולאחר שצם 40 יום ו-40 לילה היה רעב. ניגש אליו המנסה ואמר, אם בן האלוהים אתה, צווה שהאבנים האלה יהיו ללחם. השיב ישוע ואמר, כתוב, לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי אדוני. לקח אותו השטן אל עיר הקודש, והעמידו על פינת גג בית המקדש, אמר לו, אם בן האלוהים אתה, השלך עצמך למטה, שהרי כתוב, כי מלאכיו יצב לך, על כפיים יישאונך, פן תיגוף באבן רגליך. אמר לו ישוע, עוד כתוב, לא תנסה את אדוני אלוהיך. לקח אותו השטן להר גבוה מאוד, והראה לו את כל ממלכות תבל וכבודן. אמר אליו, את כל אלה אתן לך, אם תיפול על פניך ותשתחווה לי. השיב לו ישוע, הסתלק השטן, הן כתוב, לאדוני אלוהיך תשתחווה, ואותו לבדו תעבוד. לאחר מכן עזב אותו השטן, ומלאכים ניגשו לשרתו. כאשר שמע ישוע כי הסגירו את יוחנן, יצא אל הגליל. הוא עזב את נצרת, ובא לגור בכפר נחום ליד הים, בחבל זבולון ונפתלי, למען יתקיים הנאמר בפי ישעיהו הנביא. ארצה זבולון וארצה נפתלי, דרך הים, עבר הירדן, גליל הגויים, העם ההולכים בחושך ראו אור גדול, יושבי בארץ סלמוות, אור נגע עליהם. מן העת ההיא החל ישוע להכריז ולומר, חזרו בתשובה, כי קרבה מלכות שמיים. כשהלך ליד ים הגליל, ראה שני אחים, את שמעון הנקרא קיפה, ואת אנדרי אחיו, משליחים רשת לתוך הים, כי דייגים היו. אמר להם, בואו אחריי, ואעשה אתכם דייגי אדם. מיד עזבו את הרשתות והלכו אחריו. בלכתו הלאה ראה שני אחים אחרים, את יעקב בן זבדי, ואת יוחנן אחיו, בסירה עם זבדי אביהם, והם מתקנים את רשתותיהם. קרא להם, ומיד עזבו את הסירה ואת אביהם, והלכו אחריו. הוא סבב בכל הגליל, כשהוא מלמד בבתי הכנסת, ומכריז את בשורת המלכות, ומרפא כל מחלה וכל מדווה בעם. שמעו יצא בכל סוריה, והביאו אליו את כל החולים הסובלים ממחלות ומכאובים למיניהם, וגם אנשים אחוזי שדים, מוכי ירח ומשותקים, והוא ריפא אותם. המונים המונים הלכו אחריו, מהגליל ומדקפוליס, מירושלים ויהודה ומעבר הירדן. מתי ה? כראותו את המון העם, עלה במעלה ההר וישב, ותלמידיו ניגשו אליו. פתח פיו ולימד אותם באומרו, אשרי עניי הרוח, כי להם מלכות השמיים. אשרי האבלים, כי הם ינוחמו. אשרי הענבים, כי הם ירשו את הארץ. אשרי הרעבים והצמאים לצדק, כי הם יסבאו. אשרי הרחמנים, כי הם ירוחמו. אשרי ברי לבב, כי הם יראו את אלוהים. אשרי רודפי שלום, כי בני אלוהים יקראו. אשרי הנרדפים בגלל הצדק, כי להם מלכות השמיים. אשריכם, אם יחרפו וירדפו אתכם, ויעלילו עליכם בגללי. שמחו וגילו, כי שכרכם רב בשמיים. הרי כך רדפו את הנביאים שהיו לפניכם. אתם מלח הארץ.
ואם תובד למלח מליחותו, כיצד תוחזר לו? הן לא יצלח עוד לשום דבר, כי אם להשליחו החוצה להיות מרמס לרגלי הבריות. אתם אור העולם. עיר שוכנת על הר אינה יכולה להיסתר. גם אין מדליקים מנורה ושמים אותה תחת כלי, אלא על כאן שמים אותה, ואז תאיר לכל באי הבית. כך יערנה אורכם לפני בני אדם, למען יראו את מעשיכם הטובים ויכבדו את אביכם שבשמיים. אל תחשבו שבאתי לבטל את התורה או את הנביאים. לא באתי לבטל, כי אם לקיים, אמן, אומר אני לכם, עד אשר יעברו השמיים והארץ, אף יוד אחת, או תג אחד לא יעברו מן התורה, בטרם יתקיים הכל. לכן, כל המפר אחת מן המצוות הקטנות האלה, ומלמד כך את הבריות, קטון ייקרא במלכות השמיים. אבל כל העושה ומלמד, הוא גדול ייקרא במלכות השמיים. אומר אני לכם, אם לא תהיה צדקתכם מרובה מצדקת הסופרים והפרושים, לא תיכנסו למלכות השמיים. שמעתם כי נאמר לראשונים, לא תרצח, וכל רוצח יחויב לדין. ואני אומר לכם, כל הכועס על אחיו חייב לעמוד לדין. האומר לאחיו ריק, חייב לעמוד למשפט הסנהדרין, והאומר אביל, דינו אש גהינום. לכן, אם תביא את קורבנך אל המזבח, ושם תזכר כי לאחיך דבר נגדך, עזוב את קורבנך שם לפני המזבח, ולך תחילה להתרצות לאחיך, ואחר כך בוא והקרב את קורבנך. מהר להתפייס עם איש רבך, בעודך בדרך איתו, פן ימסור אותך לשופט, והשופט ימסור אותך לשוטר, ותושלח לבית הסוהר. אמן, אומר אני לך. לא תצא משם עד אשר תשלם את הפרוטה האחרונה. שמעתם כי נאמר, לא תנאף. ואני אומר לכם, שכל המביט באישה מתוך תאווה אליה, כבר נאף אותה בליבו. אם אינך הימנית תכשיל אותך, נקר אותה ואשלח אותה ממך, כי מוטב לך שיובד אחד מאבריך משיושלח כל גופך לגהינום. ואם ידך הימנית תכשיל אותך, קצץ אותה ואשלח אותה ממך, כי מוטב לך שיובד אחד מאבריך מרדת כל גופך לגהינום. נאמר, איש כי ישלח את אשתו ייתן לה ספר קריטות. ואני אומר לכם, כל המגרש את אשתו, חוץ מאשר על דבר זנות, עושה אותה לנואפת, והלוקח את הגרושה לאישה, נואף הוא. עוד שמעתם, כי נאמר לראשונים, לא תשבע לשקר ושלם לאדוני נדריך. ואני אומר לכם, שלא להישבע בכלל, לא בשמיים, כי כיסא אלוהים הם, אף לא בארץ, כי הדום רגליו היא, ולא בירושלים, שהרי קריית מלך רב היא. גם בראשך אל תשבע, כי אינך יכול להפוך שערה אחת ללבנה או לשחורה. אך תהה מילתכם כן, כן, לא, לא. יותר מזה, מן הרע הוא. שמעתם כי נאמר, עין תחת עין, שן תחת שן. ואני אומר לכם, שלא להתקומם על עושה הרע. אדרבה, הסותר לך על הלכי הימנית, הפנה אליו גם את האחרת. מי שרוצה לטבוע אותך לדין כדי לקחת את קוטנתך, הנח לו גם את מעילך. ומי שמאלץ אותך ללכת איתו מרחק של מיל אחד, לך איתו שניים. תן למבקש ממך, ואל תפנה מן הרוצה ללוות ממך. שמעתם כי נאמר, אהב את רעך ושנא את אויביך. ואני אומר לכם, אהבו את אויביכם והתפללו בעד רודפיכם, למען תהיו בנים לאביכם שבשמיים, כי הוא מזריח שמשו על רעים ועל טובים
וממטיר גשם על צדיקים ועל רשעים. הן אם תאהבו את אוהביכם, מה שכרכם? הלא גם המוכסים עושים זאת. ואם תשאלו בשלום אחיכם בלבד, מהו המיוחד שאתם עושים? הלא גם הגויים עושים זאת. לכן, היו שלמים, כמו שאביכם שבשמיים שלמו.